יותר מהר. מי זה רונגוטן? אין חיה כזאת. יאללה, שמן. רק צריך לתקוע נוד. נסראללה, נפקת חיים שלו, ורוצה לעלה, עם כל החרמשים. בן, תעשה איזה משהו. חיה, משהו. זה כלב. יותר חזק, שמן. תעשה מרוקאי, כלב שמחפש מרוקאי. לא, תעשה כלב מחפש מרוקאי. תעשה קנצ'איו בוריס. Ой, я не могу! Я большая, Борис! Ой, Борис, ты петух! Ой, я настоящая! אה, Еда!